שלום וברוכה. אנחנו מתחילים עכשיו בעזרת השם סימן רע"ו. סימן רע"ו גם הוא עוסק בדיני גויים בשבת, ועיקר עניינו זה הנושא של הנאה ממלאכה שהגוי עשה בשבת. נתחיל מהנושא. אומר השולחן ערוך בסעיף א', אינו יהודי שהדליק את הנר בשביל ישראל אסור לכל, אפילו למי שלא הודלק בשבילו. אז קודם כל, אנחנו לומדים במשנה בשבת דף קב, שגוי שהדליק את הנר, אסור ליהודי ליהנות מאותו הנר. מה טעם האיסור? מה טעם האיסור? שני דרכים להסביר את טעם האיסור. דרך אחת, דרך דרכו של התוספות, התוספות אומר לנו, אסור ליהנות ממלאכה שהגוי עושה. למה? שאם נתיר לך ליהנות מהמלאכה שהגוי עושה, בסוף אתה תבוא לבקש ממנו שיעשה את המלאכה בשבילך. זה דרך אחת. דרך שנייה, דרכו של רש"י. רש"י מבין שכל האיסור של הנאה ממלאכת הגוי זה פשוט מאוד, זה עניין של זלזול בשבת, שאדם יהודי, כן, בן של אברהם אבינו, נהנה ממלאכה אסורה בשבת. בעצם מה שמלאכה אסורה בשבת זה צריך להיות מחוץ לתחומו של היהודי ואסור לו ליהנות מזה. דווקא מינה בין שתי הגישות, כבר דיברנו מזה, כן, כשלמדנו סימן שי"ח, הדווקא מינה בין שתי השיטות זה לגבי האיסור הנאה ממעשה שבת, בדיוק. התוספות אומר שיש חילוק מהותי בין הנאה ממעשה גוי והנאה ממעשה יהודי. הנאה ממעשה יהודי זה רק עד למוצש, כן? רק עד למוצש, כי פשוט מאוד חכמים גזרו שלא תהנה מהמלאכה בשבת, אבל אין להוסיף על זה שיעור שבכדי שיעשו, כלומר הזמן שהיה לוקח לעשות את אותה המלאכה. למה? אומר תוספות, לא שייך לומר שאם נתיר ליהודי ליהנות ממלאכת חברו בשבת, שהוא יבוא לפעם הבאה להגיד לו, אז תעשה עוד פעם כמו שעשית שבת שעברה. ודאי שלא. לא חושדים ביהודי שיגיד שיכשיר את חברו. לכן לא שייך ברדי שיעשו. אבל בגוי, אם נתיר לו ליהנות, פעם הבאה יגיד לגוי, תעשה מלאכה עבורי בשבת. ולכן כדי למנוע את זה, חכמים הוסיפו את השיעור של ברדי שיעשו, כי בעצם בשיעור הזה אני מונע ממנו להפיק שום תועלת מזה שהגוי עשה מלאכה בשבת. ומהרגע שהורדתי ממנו את האפשרות להפיק תועלת מזה, אז הוא לא יבוא לבקש מהגוי. רש"י לשיטתו לא מחלק ביניהם. רש"י לשיטתו אומר, כמו שבגוי אסור בכדי שיעשו, גם ביהודי אסור בכדי שיעשו. ובשניהם בעצם חכמים אסרו ליהנות מהחילול שבת. ועד מתי אסרו ליהנות מהחילול שבת? עד שוב בכדי שיעשו, שאם אתה תהנה בסוף, אז סוף סוף נהנית מהחילול שבת. אז זה בעצם, המחלוקת היא מחלוקת הלכתית במעשה שבת, ומחלוקת בטעם האיסור אמירה, בטעם איסור אמירה לגוי. בטעם, סליחה, איסור הנאה ממעשה גוי. ועכשיו ניכנס לעוד מחלוקת, והיא שאלה חשובה מאוד. האם גוי שעשה מלאכה עבור היהודי א', האם אותה מלאכה אסורה ליהודי ב'? אז המשנה אמרה בשבת דף קב, נוכרי שהדליק את הנר משתמש ישראל לאורו, ואם בשביל ישראל אסור. מצד שני יש לנו גמרא בביצה, גוי שהביא משהו מחוץ לתחום עבור יהודי אחר, אחד, אומרת הגמרא שמותר ליהודי אחר ליהנות מאותו החפץ. מה היחס בין שתי הדמעות? תוספות מבין שפשט המשנה בשבת, שכשהמשנה אמרה אסור, נוכרי שהדליק עבור ישראל אסור, הכוונה אסור לכולם. מצינו בעירובין שאם גוי הביא עבור יהודי זה מותר ליהודי אחר, אומר תוספות נכון, שמה מדובר איסור תחומי הוא איסור דרבנן, בדרבנן כאילו לגבי איסור לגבי הנאה של יהודי אחר, אבל בדאורייתא חכמים החמירו לאסור את ההנאה בצורה רוחבית. זה שיטת התוספות.
הר"ן לא כותב ככה. הר"ן אומר, לא, אל תחלק לי בין דאורייתא לבין דרבנן, אלא תחלק לי בין כל התורה כולה לבין תחומים. דהיינו, בין בדאורייתא, בין דרבנן, אסור לכל היהודים ליהנות. בתחומים, מה שאסור ליהודי זה, מותר ליהודי אחר. ולמה? מה החילוק? תחומים זה איסור דרבנן, אבל זה איסור קל מאוד. למה זה איסור קל מאוד? כי זה איסור סובייקטיבי, כן? זאת אומרת, זה תלוי באדם. הרי מה שמחוץ לתחום שלי, הוא בתוך התחום של חברי. אין איסור דרבנן שדומה לזה. ולכן מובן, אמרו מה שמותר לך, מה שאסור לך מותר ליהודי אחר. כי יש הרבה יהודים שבעצם בשבילם אין בו שום איסור, כי זה בכלל בתוך התחום שלהם. לכן בזה חכמים אמרו, מה שמותר לך, אסור לך, מותר ליהודי אחר. אבל בכל איסור דרבנן יש בזה איסור רוחבי. רבי משה כהן מובא בכסף משנה פרק ו' הלכה ג', הוא פוסק שיש ללמוד מהגמרא בעירובין שבכל התורה כולה מה שאסור ליהודי אחד מותר ליהודי אחר, כן? וכמו שמצינו לעניין שוגג, מצינו לעניין שוגג שלרבי מאיר, כן? מותר לאחרים, אז אומר רבי משה כהן אותו דבר. אומר הכסף משנה, גם הר"ן מביא את הדברים בשם יש אומרים, אומר הכסף משנה, אומר הר"ן לא מבין. אין שום קשר בין הדברים. בשוגג, אני מבין שאתה מתיר. למה אתה מתיר? בגלל שאתה אומר ש... בגלל שאתה אומר שלא יבוא יהודי להגיד ליהודי חברו. אבל בגוי, יבוא יהודי להגיד ליהודי חברו. יבוא יהודי להגיד לגוי. כנראה שרבי משה כהן, מגדולי הראשונים, הוא לא הבין בכלל את הסוגיה ככה, אלא הבין את הסוגיה כמי? כרש"י, נכון? ולרש"י טעם האיסור זה מצד הנאה, ואז אומר רבי משה כהן, גוי ויהודי אותו דבר, אם מצינו שלרבי מאיר מותר לאחרים ליהנות ורק ליהודי עצמו אסרנו ליהנות, אז אותו דבר יהיה בגוי. רבי משה כהן בעצם הולך מבחינת העיקרון כמו רש"י. על כל פנים, השולחן ערוך לא פוסק ככה, כי השולחן ערוך בעצם פוסק כמו תוספות, כן? תוספות, השולחן ערוך פוסק כמו תוספות, דהיינו שיש חילוק עקרוני בין יהודי לבין גוי. ביהודי אין ברדי שיעשו, בגוי, בגוי יש ברדי שיעשו. ו... עכשיו, האם כמו תוספות או כמו הר"ן, פה זה לא מפורש, כן? הפרי בגדים אומר ששולחן ערוך לא הכריע פה בדבר הזה, אבל צריך להכריע כדברי התוספות ולא כדברי הר"ן, כי כך משמע מאוד הרבה ראשונים כדברי התוספות. הר"ן הוא דעה, הוא דעה יחידה פה, וכן פסק המשנה ברורה. מי אומר את זה? הכסף יש לי? מה? מה שאמרת שצריך לפסוק כמו התוספות? לא, לא, פרי מגדים. כסף משנה, השולחן ערוך לא התייחס במפורש לשאלה הזאת, כן? האמת שמה שמצאת מהסתימה שלו בסימן של קפה באמת כמו התוספות, הוא לא מחלק בין האיסורים השונים. טוב, עכשיו אנחנו דנים בשאלה אחרת. אז עד כאן דיברנו בעצם נוכרי שהדליק עבור ישראל. עכשיו, מה קורה בנוכרי שהדליק, לא הדליק נר, אלא הדליק מדורה? ראינו במשנה בשבת דף קכ"ב שנוכרי שהדליק נר זה אם הוא עשה את זה לצורך הישראל אסור, אם הוא עושה את זה לצורכו מותר. מסבירה הגמרא למה? הגמרא הסבירה הגמרא כי נר לאחד למאה. אבל במצב שזה לא נר לאחד, נר למאה, למשל, לשאוב מים עבור שתיית הבהמה, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שאנחנו אוסרים. למה אנחנו אוסרים? כי לא שייך פה נר לאחד, נר למאה, אלא שייך פה תחוש שמא ירבה הגוי במלאכה כדי לענות את היהודי. טוב, מתוך הדברים האלה אומר רבנו תם,
שמה שהתרנו זה דווקא הדלקת הנר. אבל הדלקת מדורה אסור. למה הדלקת מדורה אסור? כי במדורה לא שייך לומר נר לאחד, נר למאה. במדורה, כפי כמות הנהנים, כך כמות האש הנצנף. זה דברי רבנו תם. הסמ"ג וספר התרומה חולקים על הדבר הזה. הם מבינים שמדורה דינה כמו אש, בשניהם באמת כשיש הרבה אנשים אתה צריך קצת יותר, אבל סוף סוף בשניהם אפשר להשתמש, ולכן נר לאחד נר למאה, מדורה לאחד נר מדורה למאה. הטור כתב שאסור להשתמש מצד שמא ירבה, אבל הוא לא הזכיר פרט אחד חשוב. בגמרא וגם ברבנו תם הוזכר שכשאנחנו אומרים החשש של שמא ירבה, לא אומרים חשש שמא ירבה בכל מקום, אלא אומרים חשש שמא ירבה דווקא כשמכירו. למה? כי אנחנו רואים למשל גוי הולך לשאוב מים, הוא רואה את יהודי חברו בא לו עם הבהמות, אומר מה אתה לא יכול לשאוב בשבת? אומר ליהודי לא, אני לא יכול לשאוב בשבת. אומר הגוי, חביבי, יקירי, כן? טוב, אסור לי, אסור לך להגיד לי לשאוב, נכון? אסור. לא, הולך הגוי ושואב שני דליים. אנחנו אומרים פה, למה הוא שם שני דליים? הוא הרבה פה בגלל היהודי שהוא מכיר אותו. אבל אם סתם גוי הולך ושואב, הוא לא מכיר את היהודי, אז אין לחוש פה שמה ירבה בשבילו. לכן, יש פה שאלה על הטור. כן? הטור אמר שחוששים שמה ירבה במדורה, אבל הוא לא כתב שמדובר דווקא ביהודי שמכיר, בגוי שמכיר את היהודי. ונחלקו האחרונים בביאור דברי הבך, הבית יוסף הסביר שצריך לומר שלמרות שהוא לא כתב כאן, הוא כתב סימן שין קפה. הוא שמח מה שקרה שם. שמח. טוב, הבך התקשה קצת בדבר הזה, אבל הוא מסכים העיקרון, והוא אומר, בוא, תגיד לי, מה פתאום שהגוי, כן, ייתן ליהודי להתקרב לאש שלו? ברור שאם הוא נותן לו, סימן שהוא מכירו. במילים אחרות, גם הבית יוסף, גם הבך, מסכימים שחייבים לפרש את דברי הטור דווקא במכירו. אבל בלא מכירו, אינה חינמי יהיה מותר. אתה אז לא הולך בכיוון הזה. הוא מסביר, הוא רוצה לומר שאם הטור לא כתב מכירו, סימן שפה לא צריך מכירו. ולמה? שני נימוקים אומר אתה אז. או שהדין של מכירו זה דווקא בדבר שיש בו טרחה. אני אומר, למה שהגוי יטרח בשביל היהודי אם הוא לא מכיר אותו? אבל בדבר שאין בו טרחה, אני יכול להגיד שיש חשש שמא ירבה הגוי, למרות שהוא לא מכיר אותו. ולמשל, לעניין המדורה, יש לנו חשש של חיטוי הגחלים. זה דבר שאין בו קושי. יכול להיות שהגוי רואה את היהודי מתקרב, הוא לא מכיר אותו. אבל הוא יגיד לעצמו, טוב, תהיה גוי טוב, כן? ואז הוא מחטא עבור היהודי, כן? זה דבר אחד. אפשרות שנייה אומר התז, מה שאנחנו אומרים שאין חשש שמה ירבה אלא במכירו, זה בדבר שבעצם הגוי לא נפסד ממנו כלל. למשל, הוא לקח את הדלי שלו, נתן את הבהמה שלו, ואחרי שהבהמה שלו סיימה לשתות, בא בהמה היהודית, בהמת היהודי. זה, בזה אנחנו אומרים שאם אין לו מכירו, אז למה הוא לקח שני דליים? אבל בדבר שהשימוש של היהודי במידה זו הוא או אחרת, הוא בעצם גורע מהשימוש של הגוי עכשיו, וזה אנחנו צריכים לחוש שירבה אפילו שאינו מכירו. למשל, לעניינים, אומר התז, כשהיהודי בא ומסתובב ככה על יד האש, אז הגוי קצת נדחק הצידה. אם הגוי קצת נדחק הצידה, אז הוא פחות נהנה. מה יעשה הגוי? אז מן הסתם, הוא ילב ויוסיף אש. למה הוא יוסיף אש? למרות שהוא לא מכיר את היהודי, הוא עושה את זה כדי שיהיה מספיק לכולם. והנה מצב שלמרות שאינו מכירו, אנחנו חוששים לשמה ירבה. טוב, השולחן ערוך פסק בסתם כדברי הסמ"ג, כלומר שבמדורה זה מותר. בשמן שומרים הוא ציין לדברי הטור. מה פירוש דברי הטור? אז המשנה ברורה כותב שהכרעת רוב האחרונים לפסוק כהבנת הבך והבית יוסף. דהיינו, שגם להגיד שפה מדובר דווקא במכירו. אבל באינו מכירו, אין בזה שום איסור. שולחן ערוך אומר לנו שאם הגוי הדליק לצורך חולה או קטן, הצורך חולה
אז הדבר הזה הוא מותר, כי בעצם הגוי הדליק בהיתר, אין פה החשש שיש שמה תגיד לו בעתיד, כי להגיד לו בעתיד בשביל חולה, זה תמיד יהיה מותר, אומר הרמ"א, הוא הדין עניין קטן, כי קטן באופן כללי נידון כחולה בהלכה, יש בזה כמה נפקא מינות, בעזרת השם נראה בסימן של כ"ח יותר באריכות. קטן היינו תינוק? מה? קטן היינו תינוק. לא, אז קטן, יש גם מחלוקת, מה זה קטן? גיל של 7, גיל 9, גיל 13, יש מחלוקת בזה באחרונים, אבל בעזרת השם, זה נראה בסימן של כ"ח, כשנעסוק בדיני הרפואה. פה לענייננו קטן נידון כחולה. טוב, עכשיו יש לנו עוד דיון פה שמופיע באחרונים, וזה שאלה, האם כשהגוי הדליק לטובת הישראל, אבל מבלי ציוויו של הישראל, האם הישראל צריך לצאת מהבית? נגיד, הגוי הדליק נר בביתו של ישראל, האם הישראל צריך לצאת? אז הראשונים, נגיד ככה, רבנו פרץ כתב על פי הירושלמי שהיהודי לא צריך לצאת, כן? הירושלמי מביא מעשה עם שמואל, שהגוי הדליק את הנר בשבילו, אז שמואל הסב את פניו, אחר כך הגוי התחיל לקרוא, אז הבין שמואל שבעצם הגוי קרא, הדליק בשביל עצמו, ואז הוא הסב את פניו בחזרה. הגמרא לומדת, אז הגמרא דנה שמה, מה בדיוק הטעם, האם זה מצד של אם הגוי עושה לצורכו, לצורך זה מותר, או מצד של לא אומרים ליהודי לצאת, והרבנו פרץ מבין שההלכה היא שלא אומרים ליהודי לצאת. שואל הבית יוסף, אבל סוף סוף כתוב ששמואל הסב את פניו, אז התשובה היא שמואל הסב את פניו ממידת חסידות, לא כתוב ששמואל יצא. אם כן, גם הסבת הפנים היא מצד מידת חסידות, ולכן לדינה פוסק השולחן ערמה, כן, על פי הרבנו פרץ, מורה הבית יוסף, שאם הגוי הדליק את הנר, היהודי לא צריך לצאת מהבית. המגן אברהם כתב, בכל פנים, מצד מידת חסידות, להסב את פניו. עוד כותב המגן אברהם, דין חשוב מאוד, אומר לנו המגן אברהם, אבל על כל פנים, יש ליהודי חובה ומצווה למחות בגוי, כדי שהגוי לא יתרגל לעשות כן לשבת הבאה. עד כאן סעיף א'. סעיף ב'. סעיף ב' עוסק במצב ששנו גויים ויהודים במקום אחד, ואנחנו בעצם מסופקים למה ובשביל מי הדליקו את הנר. אז נתחיל מהדין הבסיסי. כתוב בגמרא שאם במקום מסוים ישנם יהודים וגויים יושבים כאחד, ובא גוי והדליק את הנר, אז אנחנו הולכים לפי הרוב. אם רוב גויים אז מותר, אם רוב יהודים אז אסור. כי אנחנו אומרים שמסתמא מי שמדליק, הדתא דהרוב מדליק. אומר לנו רבנו המאירי, דע לך, הרוב שמדובר פה הוא לא רוב בכמות, אלא הוא רוב באיכות. דהיינו, אם נמצא פה המלך הגוי ועבדיו היהודים, כך שיש פה מלך גוי עם שלושה עבדים יהודים, ובא הגוי אחד ומדליק את הנר, אז ברור, כן, שהגוי פה לא מדליק הדעתה דה הרוב, אלא הדעתה דה המיעוט, כן? הדעתה דה המלך. לכן, המיעוט והרוב, זה באופן כללי כשאנשים הם שווים. אבל אם בעצם אנחנו יכולים לשער שהוא מדליק לטובת המיעוט, לצורך המיעוט, אז במקרה כזה, אנחנו לא נגיד שזה חישוב מתמטי. לכן, זה רוב איכותי, לא רוב מתמטי. זה דברי המאירי, הביאור הלכה ציין את דברי המאירי הללו, כן? ואז הוא שאל שאלה, אומר מצינו שכשהגוי, רבן גמליאל רצה לרדת באונייה, כן? והגוי עשה כבש, עכשיו רגע, מי זה רבן גמליאל? רבן גמליאל היה נשיא, כן? אז לכאורה, מה תגיד? ברור שהגוי עשה את זה בשביל רבן גמליאל, והגמרא אומרת שלא. רבן גמליאל ירד מהספינה בכבש שעשה הגוי. אם כן אתה רואה שלא אומרים מה שאומר המאירי. אומר המשנה ברורה זה לא נכון, הביאור הלכה זה ודאי נכון מה שאומר המאירי. פה מדובר שהגוי נהנה בעצמו, אז ודאי שכשהגוי עשה כבש הוא עשה כדי הוא לרדת מהספינה, אחר כך רבן גמליאל.
כן? זה לא על זה מדבר המאירי. המאירי מדבר שהגוי לא נהנה בעצמו, אלא הוא בא ומדליק בשביל אחרים. פה אנחנו אומרים שוודאי הוא מדליק הדעת עד החשובים. מי זה החשובים? אז אם אנשים שווים, הרוב. אם אנשים לא שווים, אז החשובים ביניהם. אז זה נושא אחד, הדלקה לטובת הרוב. אנחנו הולכים, כאילו במקרה שיש רוב ומיעוט, הולכים לפי הרוב. עכשיו, מה קורה במקרה של מרצה על מרצה? אז בגמרא מפורש, של מרצה על מרצה אסור. השאלה, מה הסיבה? למה מרצה על מרצה אסור? יש לנו שני דרכים להסביר, ושני הדרכים תלויים במחלוקת בגרסאות בשבת דף קנ"א. בשבת דף קנ"א יש מחלוקת בגרסאות, מה הדין? יש שם, נגיד ככה, יש מחלוקת רבו שמואל שם. מחלוקת רבו שמואל לגבי נוכרי שחפר קבר, ואנחנו לא יודעים, נגיד נוכרי שהביא חלילים מחוץ לתחום, הביא חפצים מחוץ לתחום עבור, ואנחנו לא יודעים בעצם האם הוא הביא אותם בשביל הישראל או הביא אותם בשביל הגוי, כן? אז, מחלוקת רבו שמואל, האם אנחנו אומרים שדווקא אם ידוע שאין בזה בעיה זה מותר, או גם בספק זה מותר? בעצם מחלוקת, האם בספק זה מותר, או בספק זה אסור. ויש מחלוקת בגמרא, כי הגמרא מביאה ברייתא לסיוע, ומחלוקת בגמרא, מחלוקת בראשונים, סליחה, מה הגרסה הנכונה? האם ברייתא שהיא באה לסייע את רב, או ברייתא שבאה לסייע את שמואל? שתי הגרסאות מובאות ברש"י בסוגיה בדף קנ"א. אז עכשיו לענייננו. ישנן שתי אפשרויות להסביר למה מרצה על מרצה אסור. אפשרות אחת, כי במרצה על מרצה אנחנו מסופקים בשביל מי הוא מביא, האם בשביל היהודי או האם בשביל הגוי, ולמרות שבאופן כללי ספק דרבנן לכולם, פה בגלל שזה שבת חכמים יחמרו, כך מסביר הלבוש. זה אופציה אחת, כך פשטות רש"י בסוגיה שלנו. אופציה שנייה, לא. באמת, אם אתה מסופר, ספק דה רבנן, לכולם. למה פה זה אסור? יש לי פה 30 יהודים, 30 גויים. אז הבן אדם הוא בא, הוא מגיע, בשביל מי הוא מדליק? בשביל 60 אנשים. כלומר, הוא מתכוון לכולם. במקרה כזה, זה לא מחצה מחצה, אני לא אוסר בגלל שאני מסופק בשביל מי הוא הדליק, אלא אני אומר ודאי שהוא הדליק עבור גם זה וגם זה, וזה אסור, וזה אסור. אבל לעולם בספק מה יהיה הדין, מותר. בסדר? כל הדיון הזה מופיע בביאור הלכה פה, בביאור הלכה, בעצם שני הנימוקים, שתי אפשרויות. להלכה, השולחן ערוך הכריע שבספק זה אסור. לא פה, אלא בסימן תקט"ו, הוא בסימן של קפה. כשאנחנו מסופקים באמת בשביל מי הוא הדליק, אנחנו מכריעים לחומרה. טוב, אז ראינו רוב, ראינו מרצה על מרצה. עכשיו אנחנו רואים דיון אחר, וזה דיון בשאלה מה קורה במקרה שהגוי הדליק עבור עצמו. הגוי הדליק עבור עצמו. אז קודם כל יש לנו מחלוקת, ניקח את הדוגמאות. רוב, נגיד במקרה של רוב ושל מרצה, הגוי הדליק עבור עצמו. האם במקרה כזה אנחנו אומרים לכאורה, במקרה שהגוי הדליק עבור עצמו, לכאורה אנחנו אומרים בצורה ברורה, טוב, ברור שהוא מתכוון למי? לטובת עצמו. טוב, אומנם, מדברי רש"י, כן, הראשונים הסתפקו, כי לכאורה מדברי רש"י משמע שמה שמועיל כשהרוב מדליק לטובת עצמו, לומר שהוא מתכוון לעצמו ולא מתכוון למישהו אחר, זה דווקא במרצה על מרצה. אבל במקרה שיש פה רוב יהודים, אנחנו לא אומרים. אנחנו אומרים שאם הוא הדליק לטובת, גם אם הוא הדליק לטובת עצמו, הוא בעצם ודאי מתכוון גם ליהודים. איך הם מסתדרים עם כבש? כבש היה גוי אחד שידעו בו שלושה זקנים, ושם אז עלי אחד. הראשונים שמבינים ככה מרש"י, כן, אז יגידו שבגמרא סיפרו לנו רק חלק מהמעשה. היו עוד גויים, כן? הוא התחיל, אחר כך ירדו, אבל
לא היו ארבע באונייה, היו עוד כמה באונייה, כן? אבל הם מתקשים בעיקר הראשונים מצד שלכאורה, מצד פשט הגמרא וגם פשט פשוט הסברה. אם אנחנו אומרים לכאורה סברה שהוא מדליק לטובת עצמו, זה לא משנה. אם כן, זה לא משנה אם זה מיעוט או אם זה רוב. אם כי זה לא כזה חתוך. עוד מעט נראה למה זה לא כזה חתוך. בכל אופן, זה דברי המחלוקת רש"י וראש. השולחן ערוך פסק את דברי הראש. עכשיו נראה דיון במגן אברהם, שהוא יסביר לנו גם מה יכול להיות הסברה של רש"י. המגן אברהם אומר, דע לך, כל מה שדיברנו עד עכשיו זה בסתמה. כלומר, בסתמה הגוי מדליק עבור הרוב. בסתמה הוא לא מדליק עבור המיעוט. אבל אם מוכח, אם ברור לנו שהוא מדליק עבור המיעוט, כן? כלומר, גם עבור הרוב וגם עבור המיעוט, במקרה כזה זה אסור. כלומר, כל מה שאנחנו מתירים עבור הרוב, זה כשאנחנו אומרים הוא מתכוון דווקא לרוב. אבל אם הוא מתכוון גם לזה וגם לזה, זה אסור. זה אסור. בעצם, הדין הזה הוא מחלוקת ראשונים בהבנת הירושלמי. יש ירושלמי בדיוק שתן בשאלה, מה הדין של גוי שעושה לצורכו ולצורך ישראל? כן? ויש מחלוקת בגרסאות, האם כתוב מותר, האם כתוב אסור, מה פירוש הסוגיה? מחלוקת, כן? ובעצם מגן אברהם אומר שהוא מבין על פי הרמ"א שהרמ"א פסק כמו הדעה המחמירה, פסק כדעת הסמ"ג, דהיינו שכשגוי עושה לצורכו ולצורך ישראל זה אסור. ולכן אומר לנו המגן אברהם, כל מה שדיברנו זה בסתם. בסתם אנחנו אומרים שאם יש פה רוב, הגוי מתכוון דווקא לרוב. אבל אם ברור לנו שהוא מתכוון גם לרוב וגם למיעוט, אז זה בעצם גוי שמתכוון לצורכו, הוא צורך מישהו אחר, מה הדין? הוא צורך היהודי, מה הדין? אסור. אומר רבי יוחנן החדה, יש חולקים, אבל העיקר לדין כמו המגן אברהם, בשעת עד אחד אפשר לסמוך על החולקים, דהיינו הרשב"א. הרשב"א מבין שלצורכו הוא צורך ישראל, צורכו של הגוצר ישראל, גם זה מותר. עכשיו שהבאנו את הדברים, נוכל אולי להבין את דברי רש"י. מה הייתה הסברה של רש"י? רש"י אומר מחצה על מחצה. אז אני אומר שאם הוא עושה לטובת עצמו, אז הוא מתכוון רק לטובת עצמו. אבל אם יש 80 גויים יהודים, ובא גוי מדליק נר לעצמו והוא רואה שיש פה 80 יהודים, רש"י אומר לכאורה במצב כזה, זה ברור שהוא לא מתכוון רק לעצמו. הוא מתכוון גם לעצמו וגם לאחרים. ולכן זה יהיה אסור, כן? לכן זה יהיה אסור. טוב. נושא אחרון בסעיף הזה, אבל לא בחשיבות, זה הנושא של אמירה לעקום במקום מצווה. זה נושא שדן בו הרמ"א. הרמ"א אומר, יש מי שמתיר לומר לגוי להדליק את הנר לצורך השבת, אחרי שראינו שבסופו של דבר בעצם אסור שהגוי ידליק, אז יש מי שמתיר לומר לגוי, כן? מי שמתיר זה בעל האיתור, כן? זה בעל האיתור, בעצם הוא אומר, כל האיסור שראינו זה לא במקום, כל איסור הנאה בעצם, זה לא במקום מצווה, כן? אני מזכיר, דיבר רבי יוסף משאש, שבעצם אומר, תראה מה שאומר בעל האיתור, שמותר לומר לגוי וליהנות מזה. למה? כי במקום מצווה מפקיע את כל האיסור. אז הוא אומר, אז מסתבר שברמז סומכים על הדבר הזה, סומכים על בעל האיתור. לא באמירה מפורשת, אבל ברמז. אני סוגר בחזרה את הסוגריים, זה רק להבין מה המקור שלו, כן? עכשיו נחזור לענייננו. אז בעל האיתור מתיר. כבר דנו בזה באריכות בסימן ש"ז סעיף ה', לא נאריך יותר. מה שכן נאריך קצת, זה הנושא של שבות של ישראל במקום מצווה. ראינו שלגוי, ודאי אסור לומר לגוי, כאילו חוץ מבעל האיתור, רוב הראשונים אוסרים לומר לגוי לעשות שבות, ואפילו במקום מצווה. מה הדין שיהודי יעשה שבות במקום מצווה? כלומר, האם חכמים העמידו דבריהם במקום מצווה או לא? בסדר? אז, האם ליהודים מותר לעשות איסור שבות במקום צורך מצווה? סתם איסור דרבנן? כן.
כל שבת מצווה. אז קודם כל אני מזכיר, ראינו בסימן ש"ז שלפה, שבמקום שבות תשבות, נחלקו אחרונים. אבל מה להגיד במקום שבות? אז במקום שבות לכאורה, יש בזה גמרות סותרות וסעיפים סותרים. למה? קודם כל, גמרה מפורשת. הגמרה של איסור שדין שבות לשבות בגוי, הרי הגמרה שמה דנה ושואלת, רגע, אתה אומר שאסור לומר לגוי, כן, לחמם מים בשביל הברית, או להביא צורכי מילה, אבל למה? סליחה, אתה אומר שפעמים שמותר, סליחה, מותר, איך אתה מסתדר עם זה שאמרו חכמים שאסור להזות על התאמה לצורך קורבן פסח, בגלל שהזעה זה שבות. רק מה החלקה? מה, ולא שנה לך בין שבות שיש בו מעשה לשבות שאין בו מעשה? טוב, על כל פנים, למדנו בהגמרה הזאת שאפילו במקום מצווה חמורה של קורבן פסח, חכמים העמידו דבריהם ואמרו איסור שבות אסור. אז אם כן, גמרה מפורשת שאיסור שבות אסור ליהודי אפילו במקום מצווה. מחצית השקל, סימן שלבב סיף קטן י' ב' מביא עוד ראייה לדבר הזה. הוא מביא ראייה, כתוב בסוף מסכת ביצה, שאין נושאים נשים ביום טוב. זה איסור שבות. ואתה רואה שחכמים אסרו את האיסור שבות, אז זה דומה לקניין, או בגלל שזה, שאין מערבים זכרה לשמחה, אבל על כל פנים, כתוב שזה איסור שבות, והעמידו אותו במקום מה? מצוות פריה ו... ריבייה, אחת מהמצוות הכי חשובות בתורה. כן, אתה רואה שחכמים... נגיד שהם גזרו מעיקר עד הסוף, גם כולל המצווה, אבל אנחנו בימינו משאירו לנו פתח להתיר שבותים. לא, למה? הוא אומר, הנה, גזרו מצווה, וחכמים גזרו. גם הזה, זה מצווה, וחכמים גזרו. כלומר, לא מצינו רק מקומות שזה אסור. עכשיו, מצינו כן לכאורה מקומות שזה מותר. מצינו שמותר לעסוק בצורכי רבים ובצורכי מצווה, כן, למרות האיסור של של דבר דבר, של ממצוא חפצך, כן, טוב, להשיך עליו חכום וזה ישלם, זה מסנתך שעד או לא. כן, מצינו שמותר לפנות, אז יש איסור לפנות קופה, איסור טרחה, כן, לפנות קופות מהאוצר, איסור טרחה בשבת, אבל התירו את האיסור טרחה במקום ביטול בית המדרש. יפה מאוד. כן? אז איפה הדברים האלה? בסימן שו, סו, זין, כתוב גם שמותר את מדידה של מצווה, אסור למדוד בשבת, אבל לצורך מצווה, לבדוק למשל שהמקווה שלם, מותר למדוד. אסור להגיד דברי חולין, אבל מותר לעסוק בצורכי רבים. בסימן שלמד ג' כתוב שאסור לפנות את האוצר, אבל לצורך מצווה מותר. הנה, אתה רואה ששבותים מותרים על ידי כל, על ידי יהודי, לצורך מצווה. אז בכל המקומות האלו, אם תסתכלו במשנה ברורה ביאור הלכה, הוא מביא בצורה שיטתית כל הזמן הולכים מגן אברהם ובפרים מגדים, זה לא דומה. כל מה שמצינו איסור שבות, שמותר, זה דווקא באיסורים שהם מצד עובדין דחול, או מצד למצוא חפצך. דהיינו, איסורים שעניינים שקשורים לאווירה, שהם איסורים קלים. בדברים כאלה, ורק כאלה תראו, שבות במקום מצווה. אבל שבותים גמורים, שהם לא קשורים לעובדין דחול, לא... או למצוא חפצך, בזה לא מצינו שום היתר של במקום מצווה. ולכן בסופו של דבר, באופן כללי, כל השבותים דרבנן אסורים במקום מצווה על ידי ישראל, כן? זולתי שבותים בודדים שהם מעיקר השבותים קלים. על ידי גוי, מחלוקת ראשונים, כן? שבות דשבות במקום מצווה לכולי הנועה, כאילו להלכה, גם זה מחלוקת ראשונים, אבל להלכה זה מותר, שבות דשבות על ידי ישראל, גם זה מחלוקת גדולה, ובשעת הדוחק והצורך יש על מי לסמוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.